שלום, אני נמצאת במרפאה של דוקטור דרימר. אני מטופלת אצלו כשלושה חודשים. הגעתי לכאן באקראי, ליוויתי את ביתי, ודרך אגב שאלתי את דוקטור דרימר אם יש טיפול גם לסכרת. ודוקטור דרימר אמר שבהחלט אפשר ויש צורך לאזן את את האנרגיה שלי וכל הבעיות שנוספו לאחרונה גם במשך התקופה האחרונה, שזה קצת כבד, קצת מלוטת התריס, ועם הסוכר אני מתמודדת כבר 22 שנה כמעט. וכל פעם אני מנסה דברים ומועיל מעט ושוב חוזר אחורה. וכאן קיבלתי הסבר מדוקטור דרימר מה קורה בדיוק לסוכר, מדוע הוא לא נכנס לתאים אלא הוא מתפזר בדם, בגוף. וזה מאוד מאוד הועיל לי כדי להצליח ולעמוד במשימה שנתבקשתי לנסות ולאכול פחות, שתי ארוחות בלבד, שלא חשבתי שאצליח לעולם. ובקלות אני עושה את זה, והסוכר יורד ויורד, ברוך השם, בהדרגה. אני ממש שמחה שהגעתי למקום הזה, ומקווה שזה יהיה באמת המקום האחרון שאני מחפשת בו פתרון לסוכר שלי.